כל עוד הגופים לא מטייבים את מאגרי המידע וזה גורם להם הפסד, אז הממונה על שוק ההון זה לא באמת עיקר עניינו. אבל כשחוסר הטיוב גורם להפסד ללקוחות של הארגון, דהיינו לנו, לצרכנים ולציבור, הממונה על השוק ההון מתערב ואומר רגע. אני לא מסכים שלא יהיה לכם קשר עם הלקוחות, אני לא מסכים שתגבו מהם עמלה מאוד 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 גבוהה, בזמן שהם מנותקי קשר כבר שנים. למה הדבר, משל? לא מזמן היה לי מנוי לאיזה עיתון יומי, והבטיחו לי מבצע 99 שקל לכל השנה. כמובן שמה שקרה לי קרה גם לכם, שכחתי. אחרי שנה שאני במבצע 99 שקל, עברו 8 חודשים ומה גיליתי? שהמבצע עלה 189 שקל. כי אף אחד לא דיבר איתי, וכשהתקשרתי לאותו עיתון הם אמרו לי, למה? אם היית אומר לנו, בזמן היינו מחדשים לך ב-99 שקלים. למה לא אמרת? שילמת 189 שקלים לאורך 8 חודשים. מאוד דומה למה שקורה בשוק ההון. אז לקוח מנותק קשר, הגופים עושים מאמצים סבירים מינוס להגיע אליו, אבל העמלות ממשיכות לזרום, דמי ניהול, יקרים וכו'. בא המפקח על שוק ההון ואומר, רגע, כל עוד אתם לא מטייבים את מאגרי המידע וזה גורם לכם להפסדים, זה חבל, אבל זה לא ענייני. כשאתם לא מטייבים את מאגרי המידע וזה גורם ללקוחות שלכם הפסדים, זה מאוד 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 ענייני. הנה אנחנו מגיעים למנטרה העיקרית של החוזר של תקנות טיוב מאגרי המידע. כמו שהבנתם כבר, המפקח על שוק ההון הפנה את החוזר על טיוב מאגרי המידע למוסדות פיננסיים. לכאורה זה לא נוגע לרובכם, אבל לא נכון. החוזר הזה מהווה גיידליין שברובו המכריע מסביר מה צריך לעשות ארגון כדי לטייב את מאגרי המידע שלו, והגיידליין הזה הוא נכון לכל אחד ואחד מכם. את הגיידליין הזה, שתכף אני אפרט את חלקו, צריך להפעיל בכל ארגון, על מנת שמאגרי המידע יגיעו למקום טוב, למקום מדויק, ההפסדים התפעוליים ירדו באופן ניכר, ההפסדים השיווקיים יחד איתם, וכמובן אם יש הפסדים רגולטוריים שהם יהיו גם. מנמ"ר חזק מניע את הארגון לא רק להטמעת CRM חדשה שעולה מיליוני דולרים לארגון, זה חשוב, מאוד מאוד חשוב. הוא מניע את הארגון לטיוב מאגרי המידע. אנחנו הגענו לכל מוביל ב-2006, הגיע לשם מנמ"ר מאוד חזק, והוא אמר, דבר ראשון אני מטייב את מאגרי המידע, ואחרי זה הוא הטמיע CRM. כמובן שאפשר לעשות את הדברים במקביל. הרבה גופים חושבים שקודם כל הם צריכים להטמיע את ה-CRM או את ה-ERP החדש. CRM הוא כמובן לרוב, ורק לאחר מכן הם ייגעו במאגרי המידע, חבל ניתן לעשות את הדברים במקביל. בואו נסתכל על החוזר של שוק ההון, שלמעשה מהווה גיידליין גם עבור כולכם, לארגונים שלכם, שבהם צריך לטייב את מאגרי המידע. המטרה הבסיסית שלו היא להגדיר את הפעולות הנדרשות מגוף מוסדי כדי להבטיח ככל הניתן, גם הממונה על שוק ההון יודע שאין 100%, שרישום זכויות עמיתים במערכות המידע יהיה מהימן, שלם, זמין וניתן להחזור. בקיצור, שיהיה קשר איתם